כל בוקר אני מתחילה את הבוקר שלי אותו הדבר. כמו הרבה אנשים, גם אני מכורה לכל הרשתות החברתיות וישר בודקת בפלאפון. לפעמים זה לוקח ממני זמן לחיות באמת, ואני לא מצליחה להשתלט על זה. שום דבר לא זוהר במה שאני עושה בחיים שלי. גם אני, כמו כל בן אדם, הולכת בבוקר לשירותים. אני לא שונה מאף אחד, לא מיוחדת מאחרים. אני פשוט אני, עם השטויות שלי. אפילו שיש כאלה שלא אוהבים את הצחוקים שלי, אני בחיים לא אפסיק להצחיק אנשים, כי אני אוהבת לראות אנשים שמחים. לא יודעת למה. זה נותן לי הרגשה טובה כזאת בלב שעשיתי משהו טוב. אני לא אוהבת לחשוב על דברים עצובים, כי זה ישר מדכא אותי, ואני בן אדם מאוד רגיש. בגלל זה אני משתדלת להראות לכם שתמיד כיף לי, כדי שתהיו אופטימיים ותסתכלו על הצד הטוב בחיים. זה מצחיק, אבל בבוקר כל המחשבות עולות לי לראש, אפילו שאני עדיין חצי ישנה. למשל, אנשים אומרים שהשתניתי, אני פשוט מאמינה שהתבגרתי. המשקפיים שלי זה החיים שלי, בלעדיהם אני עיוורת. אני אוהבת לשבת בחוץ, לנשנש משהו קליל כזה, עוגיה ושוקו, להסתכל על הנוף המדהים, כי זה מאוד מרגיע אותי, לחפור המון בסנאפצ'אט למשפחת סנאפצ'וב, וכמובן לכתוב רעיונות לסרטונים. לפעמים שולחים לי מוצרים לנסות אותם, אני ממש אוהבת לנסות דברים חדשים, אבל אני אראה לכם רק מה שאהבתי, ועם יד על הלב זה לא פרסומת, זה רק מה בתיבת הדואר שלי. אז כמו בכל שנה, מי שלא יודע, בתשיעי עד העשירי לנובמבר, יש את שופינג יעל, שזה כמו בלק פריידיי כזה, זה חג הקניות הישראלי ברשת, ויש מלא הנחות גדולות באינטרנט, ומתנות על מוצרים שאני אישית אוהבת מאוד, מאתר גילטי, קופסת גלם גורו, שהפעם היא גם מגיעה עם תכשיט זהב מאופליה, יש גם מוצרים של האוקסיטן במבצע, פריטים של סאשה כמו הנר הריחני שראיתם, ועוד מלא מלא חברות. אז מי שמעניין אותו כל הפרטים, בתיבת המידע. אני מאוד חסרת ביטחון בלדגמן לכם בגדים, אפילו שזה נראה כאן שלא, אז אחרי שהתלבשתי אני יוצאת לדרכי. אז כדי להודות לכם על כל הפרגון שלכם, אני רוצה להגריל לכם 4 בשמים to go בגודל נסיעות של ספרינג, שיש להם ריחות מדהימים ואפשר לזרוק אותם לתיק ללא חשש שהכל יישפך, כי האריזה שלהם לא שבירה. והגרלה אחת השוות בעיניי, אחד מכם יזכה בנעליים של קדס, שהן באמת יפות, איכותיות ולגמרי נוחות. כמובן שהחוקים בתיבת המידע. אז שיהיה בהצלחה לכולם, להתראות!